היום אני אראה לכם איך להכין סלמון בעישון קר, מעדן שאי אפשר להפסיק לאכול. המתכון הזה מצריך סך הכל 4 מרכיבים. מתחילים בלקצוץ חופן שלם של שמיר דק דק דק. לקערה מוסיפים 200 גרם מלח, 200 גרם סוכר ומערבבים הכל ביחד עם שמיר הקצוץ. אם אתם בדיאטת דלת פחמימות, אפשר לוותר על הסוכר כשהמרכיב הכי חשוב הוא המלח שאחראי על הכבישה של הדג. מפזרים חצי מהתערובת על ניילון נצמד, מניחים חתיכת קילו סלמון עם האור כלפי מטה. אני אישית לא מוריד את האור, כי יותר מאוחר זה יעזור לנו לפרוס את הסלמון דק דק. וגם שכבה התחתונה לא סופגת מליחות יתר. עוטפים היטב בניילון נצמד ומניחים בתבנית. מניחים מעל משקולת שתעזור להוציא את הנוזלים מהדג, ומאחסנים במקרר עד 48 שעות. כתוצאה מתהליך הכבישה והפעלת המשקולת על הנתח, אפשר לראות את כל הנוזלים שניגרו ממנו. אגב, אם אתם נהנים מהתוכן ורוצים לראות עוד ממנו, מוזמנים לעשות לייק ולהירשם לערוץ. עכשיו מוציאים את הסלמון מהשקית, שוטפים בעדינות במים קרים על מנת להוריד את שאריות המלח ומנגבים היטב עם נייר סופג. למעשה בשלב זה קיבלנו כבר סלמון כבוש שנקרא גרבלקס, ואפשר לפרוס ולאכול אותו למי שאין לו סבלנות לעשן את הדג, אבל למי שיש, ממשיכים לשלב הבא. עכשיו תצטרכו להתאזר בסבלנות ולאחסן את הסלמון חשוף לאוויר במקרר עד שהשכבה החיצונית של הסלמון תתחמצן ותתייבש, מה שיסייע לעשן להיצמד בצורה הכי מיטבית לדג. חשוב להבין שעישון קר מתבצע בטמפרטורה שחייבת להישאר מתחת ל-30 מעלות, על מנת לא לבשל את הדג, ובגלל האקלים החם בישראל, אם אתם מעשנים בימים חמים, חשוב להוסיף קרח לתהליך העישון על מנת לשמור על תהליך העישון קר ככל האפשר. אני משתמש בנינג'ה גריל מהשנה דגם OG 853 בעל תוכנית ה-Cold Smoke, מה שמאפשר בלחיצת כפתור לעבור למצב של עישון קר. מחכים מספר דקות עד שתהליך הבעירה יסתיים, ואז נכניס את מגש הסלמון שלנו יחד עם הקרח. תהליך העישון של סלמון יכול לקחת בין 12 עד 24 שעות, אבל בנינג'ה גריל מהשנה אני מקבל תוצאה מושלמת כבר לאחר 4 שעות עישון. במהלך כל תהליך העישון דאגתי להוסיף מחדש קרח, מה שאפשר לי לעשן בטמפרטורה נמוכה. במהלך 4 שעות אלו יש צורך להוסיף גם פלט, כמעט כל חצי שעה, במידה ואתם עושים זאת בנינג'ה גריל מהשנה. טוב, אז זאת גרסת אדי, לא הנינג'ה גריל מהשנה, ואני בכוונה רוצה להראות לכם שאפשר לעשן דגים, גבינות בעישון קר, לא צורך במכשיר כמו נינג'ה גריל מהשנה. בעצם אפשר להשתמש בכל גריל, לא משנה כמה הוא משוכלל, או כמו שאתם רואים, הכי פשוט בעולם, או מהשנות. אנחנו אפילו לא צריכים להדליק אותם. מה שאנחנו צריכים לעשות, זה בסך הכל להשתמש בצינור הזה, שהוא ממש מלא חורים, כדי לייצר סירקולציה של העשן. הצינור הזה עולה רק כמה עשרות שקלים, ואתם יכולים למצוא קישור כאן בתחתית הסרטון, או תגיבו ואני אשלח לכם בפרטי. אנחנו ממלאים אותו בפלט, אותו הפלט שאתם מכירים כבר במעשנות פלט. אנחנו נמלא את הצינור שלנו עד הסוף, אנחנו נדליק אותו, נבעיר אותו, ואחרי שהעברנו עם הברנר, בסך הכל נושפים, וזהו, מתחיל לבצע העשן, מניחים צד ימין כמו שאמרתי, לפני הכל באקלים חם, אנחנו מכניסים תבנית עם קרח, לשמור על הטמפרטורה כמה שיותר נמוכה, מתחת ל-30 מעלות, על זה אנחנו מניחים את הסלמון, וכמובן שאפשר לשים גם פה. אני נעזר גם במתחום מלכותי של אינברד, הוא פשוט מתקשר לי כל הזמן מה הטמפרטורה של חלל של הגריל, ככה אני יודע שאני לא עובר את הטמפרטורה הרצויה. וזהו, אנחנו ניתן את התהליך הזה לקרות במשך מספר שעות עד שנקבל בעצם את הסלמון המעושן. כל כך פשוט, והמכשיר הזה עולה כמה עשרות שקלים. וזאת התוצאה לאחר 4 שעות בעישון קר. בעצם הסלמון לא התבשל בזמן הזה, הוא פשוט ספג את כל טעמי העישון, ואפשר לראות שהשכבה החיצונית נהייתה הרבה יותר אדומה וגם יותר קשה. ומה שצריך לעשות עכשיו זה לתת זמן מנוחה על הנתח הזה, להתייצב מבחינת הטעם. אנחנו רוצים שהטעמים ייספגו היטב, ורק עוד 8 שעות לפחות אני הולך לפרוס את זה. יאללה, הגיע רגע האמת, הגיע הזמן לפרוס. רק תדאגו להשתמש בסכין אלסטית וחדה כדי לחתוך דק דק. ועל הדרך אני אראה לכם כמה וריאציות של מנות שאפשר להרכיב, ובין היתר תוכלו למצוא גם מתכון אקס בנדיקט עם סלמון אצלי בבלוג. רוצים להגיש מנה פתיחה לא שגרתית? אז תנסו את ההצעה שלי, סלמון מעושן, קרם חלמון כמהין וגרירת לימון מעל.
אז אחרי המתנה של מספר ימים, קיבלנו פה סלמון בעישון קר שעבר כבישה יומיים, מנוחה, עישון מתחת ל-30 מעלות, מנוחה עוד פעם, ועכשיו זהו. הכנתי לי פה כמה מטעמים. אז מה יש לנו כאן בפועל? קרקרים עם גבינת שמנת, סלמון, צלפים, בצל, קצת גזת לימון. כאן יש וריאציה קצת שונה בשילוב סובית. כאן יש לנו קרם חלמון עם הסלמון, גזת לימון, וכמובן יש לנו פה בייגל פתוח. ואם כבר מכינים סלמון בעישון קר, אז יש לנו פה בייגל סלמון. טוב, הגיע הזמן לטעום. מה נתחיל? נתחיל דווקא מהקרם חלמון. העישון ממש מוגש בצורה אפקטיבית, לא שתלטני מדי, לא חזק מדי. באמת, כמו שאתם קונים במעדניות, ואפילו יותר טעים מזה. באמת ממליץ להכין לבד, אפילו זה גם לטעום בלי כלום. וואו, תקשיבו, פשוט מושלם. אני יכול לסיים את זה לבד כנראה, אבל אשתי מחכה לזה כבר כמה שעות, אז אני אזדרז. אם כבר, כמו שאמרתי, מכינים סלמון, אם זה כבוש ואם זה בעישון קר, אז הגיע הזמן לטעום את הבייגל. יש פה את השומניות הזו של האבוקדו, יחד עם השומניות של הסלמון, באמת טעים. בעישון קר, שסלמון מוסיף המון, זה באמת יוצא מעולה. אז מה אני אגיד לכם, זה באמת שווה את כל המאמץ הזה, בין אם אתם מכינים סלמון כבוש ובין אם אתם מכינים סלמון מעושן. ואת זה ספציפית הכנתי בנינג'ה, שבא עם הפונקציה של עישון קר. אני אמשיך לאכול כאן, אבל אם אהבתם את הפרק, אם אהבתם את התוכן, אתם רוצים לראות עוד תוכן, תגיבו, תירשמו, תעשו לייק, ונתראה בפרק הבא.